בפינה שחיכינו לה שווה בדיקה. הפעם שימו לב, כשמנחם הורוביץ מתכונן לחופשה בחול, הוא קודם כל בודק איזו מזוודה הכי כדאי לקנות, ואיך הכי טוב לארוז את הבגדים. הנה. שלום לכם, החופשה השנתית מתקרבת, אתם שולפים את המזוודה ומגלים שהיא פשוט נקראה. מה לעשות? תישארו איתי. דור שלישי של מוכרי מזוודות בתל אביב. דור שלישי זה עסק שקיים משנת 58. מה היה אז ומה קורה היום? השתנו פה הרבה דברים. קודם כל, הגלגלים שנכנסו לעולם המזוודות פעם... הרבה יותר קל לשאת את המזוודה. הרבה יותר קל לשאת את המזוודה, הרבה יותר קל לתפעל אותה. אני מחפש מזוודה לנסיעה קצרה. אחריך. מה עדיף? לקחת מזוודה אחת גדולה לכל המשפחה או כמה מזוודות קטנות? תראה מנחם, היום חברות התעופה לא מאפשרות בעצם לקחת מזוודה שעולה על 20-22 קילו. כן. לכן במקרה הזה, אם אתה תלך על מזוודה בגודל כזה, זו מזוודה שאם תמלא אותה עד הסוף, היא מכילה 30 קילו לפעמים ואפילו יותר. ואז תצא לשלם איזשהו קנס. יש לך כמה מזוודות בבית? אם אני נוסע עם אשתי, כן. אז לוקחים מזוודה גדולה. אם אני נוסע לבד, מזוודה קטנה. אנחנו באותה צרה. קטן מדי, גדול. שלום. גדול. שלום. מחפש מזוודה? כן, אנחנו נוסעים לרומא ל5 ימים בערך. וואו. אתה לוקח הרבה דברים? אני לא, אשתי כן. זה הגודל שהוא הכי מבוקש. זה נחשב 30 אינץ'. זו מזוודה שהיא על 4 גלגלים. זה משהו שהוא גם כן בשנים האחרונות מאוד מבוקש. למה זה עשוי? חומר שממנו היא עשויה נקרא CURV. זה חומר הכי קל בעולם, אבל מאוד חזק. מה טווח המחירים של המזוודות השונות? ככה, זה מתחיל מ-170 שקלים ומעלה. ניתן למצוא עד 3,000 ומשהו. אני מכיר כמה אנשים שרוצים שאני אקנה מזוודה ב3,000 שקלים. זה כמו ברכב. יש רכבים שעולים 100,000 שקל, ויש רכבים שעולים 500,000 שקל. הרכב ב500,000 שקל נוסע הרבה יותר טוב מהרכב ב100,000 שקל. יש לו כל מיני פיצ'רים, הוא משדר יוקרה. מזוודה מאוד מאוד יקרה. אוקיי, אז אולי אשתך תחייה תוותר קצת על הקניות ותוכל לרכוש אותה. אבל בכל מקרה, אם תחשוב על זה באופן כלכלי... אחי, היא לא מכירה אותך, אה? מהם הדברים שחשוב מאוד שיהיו בתוך המזוודה? הדבר הראשון זה ידית המנגנון. הידית הזאת צריכה להיות חזקה ועמידה, שכמובן מאחורה צריך להיות גב קשיח. הדבר השני שצריך להסתכל עליו זה הגלגלים. הגלגל צריך להיות גלגל מחומר קשיח וחזק. יש למזוודות היום בדרך כלל באות עם הרחבה, אפשרות להרחיב את המזוודה. הריצ'רצ'ים זה נושא שמאוד מאוד חשוב. ריצ'רצ' צריך להיות גדול וחזק ומסיבי. מנחם, תקשיב. טישרטים, יש להם תכונה להתכמת. אנחנו עושים מהטישרטים שלנו רולדה. גם חוסכים במקום אריזה, וגם שומרים עליהם שהם לא יתכמתו. אשתך תחייה לבטח אוהבת לבלות בערבים ורוצה לצאת עם הסמלה שלה כשהיא יפה ולא מקומטת. לוקחים את הסמלה, מניחים אותה על מגבת, ושוב מגלגלים כמו רולדה. כל הקמטים יהיו על המגבת ולא על הסמלה. נעליים נוספות זה דבר מאוד מאוד חשוב בטיול. אנחנו תמיד רוצים שיהיה לנו נוח. לוקחים את הנעליים ושמים בתוכם את הגרביים, וככה חסכנו מקום באריזה וגם שמרנו על צורת הנעל. במזוודות מבד, מה שחשוב לבדוק, הן נראות בדרך אותו דבר. פחות או יותר נראות אותו דבר. מה ההבדל? מה ההבדל במחירים? הדניר. דניר זה צפיפות, העובי של הבד. ככל שדניר גבוה יותר, ככה היא צפופה יותר והיא עמידה בכל המכות שהיא מקבלת בשדה תעופה. הגודל המותר לעלייה למטוס הוא 21 אינץ'. חשוב מאוד לבדוק שזה בדיוק הגודל, כן, כי אחר לא יכול להיכנס לתוך המטוס. כזו מזוודה קטנה? כן, מספיק, ליומיים. אתה נכנס עם המזוודה לתוך המטוס? עם המזוודה. כלומר, זה בדיוק אותם 21 אינץ' אותם שמותר להכניס לתוך המטוס. בדיוק. המזוודה הזאת מתאימה לצרכים שלי, לנסיעות קצרות, יש לה 8 גלגלים. היא מתניידת בקלות, היא חזקה, שומרת לי על הדברים, דברים לא נשברים. חברים יקרים, עולם המזוודות עבר מהפכה של ממש, ולכן חשוב מאוד שתתאימו את המזוודה שלכם רק לצרכים שלכם. תלמדו ממני. טיסה נעימה.